טוב חברים, לפני שאני מתחיל עם הסרטון הזה, אני אשגר לכם פה אזהרה. חברים, אתם עלולים להפסיד את כל כספכם בשוק המניות. ושאני אומר להפסיד את כל הכסף, זה אתם יכולים להפסיד את כל הכסף. שוק המניות מסתדר מצוין ועושה תשואה ממוצעת של 8% לשנה. זה אומר בגדול חברים, אתם הולכים להפסיד את הכסף ולא השוק. שימו לב למה שאני אומר. אז חבר'ה, עזרה, זהירות, ובואו נמשיך. בסרטון הזה אני רוצה לדבר על כמה מניות שהולכות להסתדר טוב מאוד במשבר הזה, וכמה מניות שלא. בכוונה אני לא אומר מניות מומלצות ולא מומלצות, כי זה לא התפקיד שלי להמליץ. אני בסך הכל עובר איתכם על רעיונות, החלטה שלכם, אתם תוכלו להחליט לקנות, למכור, באמת זה בסוף ההחלטה שלכם, אתם נשארים עם הרווח, אתם נשארים עם ההפסד. כן, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז במשבר הזה אנשים הולכים להישאר בבית, כן, משבר וירוס הקורונה, אנשים הולכים להישאר בבית יותר ויותר. בואו נראה איזה חברות הסתדרו עם זה. בואו נגיד שהמחירות שלהם, אני לא חושב שאפילו ייפגעו. אוקיי? אז בואו נתחיל. חברה ראשונה, שטראוס. חברים, שטראוס עם המותגים של המזון שלה, כמו מילקי, פסק זמן, עשתה שותפות עם חברת פפסיקו לפני כמה זמן, עם כל העניין שלה, דוריטוס. מוצרי חלב, ממתקים, חטיפים. אני לא חושב שאם יש משבר קורונה או משהו כזה, אני לא רואה שהסופרים הפסיקו לעבוד בסין, ששם זה באמת ההתפרצות הגדולה ביותר, אז לא נראה לי ששטראוס תיפגע מהמשבר הזה. ודפנטלי גם היא מחלקת פה 3% דיבידנד, אז אם יש ירידות, אם יש ירידה פה במחיר המניה, שווה לגמרי להיכנס לחברה הזאת. שוב, החלטה שלכם. אוקיי. חברה מספר 2, קרמית שאני מחזיק אצלי, חברת ממתקים. כן, אני לא רואה באמת איך זה הולך להשפיע על המשבר הזה. אנשים קונים מזון, ממתקים, אולי אפילו יותר. כן, הסופרים נשארים פתוחים, שימו לב. הסופרים במשבר הקורונה נשארים פתוחים, המזון ממשיך לזרום לשם, אין חוסר במדפים בסין אפילו. אוקיי. חברה מספר 3, שימו לב, מתחום מוצרי הניקיון וההיגיינה, סאנו שאני מחזיק אצלי בתיק. כן, יש דרישה עצומה לחומרי ניקוי. לנייר טואלט, לניילון נצמד, לתכשירי ניקוי וחיטוי, אקונומיקה וכל העניינים. סאנו מומחית בזה, יש לה את המוצרים הכי טובים, את הברנדים הכי טובים, את המותגים הכי טובים, באמת מספר אחד. והחברה הזאת נמצאת אצלנו בתיק, קנינו אותה לפני יומיים. זה חברה מספר 3. עוד חברות, בואו נלך קצת לחול. חברות של משחקי טלוויזיה, משחקי מחשב למיניהם, אלקטרוניק ארץ, אתם יכולים להבין שהיא לא צריכה שאנשים ייצאו מתוך הבית בשביל להרוויח כסף, כן? בואו נגיד שההפך, אם אנשים יישארו יותר בבית, ישחקו יותר משחקים, והרי לכם הביצועים של המניה הזאת לאחרונה, לא נראה לי שנפגעים ממשבר הקורונה. עוד חברה, אקטיביזן בליזארד, כן? עוד חברה של, כן, אני בטוח ששמעתי שהיא עוסקת ב... ATVI. אקטיביזן בליזארד.
כן, אז עוד חברה של משחקי מחשב למיניהם. גם אני לא רואה איך היא הולכת להיפגע בגלל המשבר הזה, או בכלל. כן, אנשים הולכים להישאר בבית ולשחק את המשחקים האלה במחשב שלהם, בטלוויזיה שלהם או בטלפון. ככה שהמשבר הזה לא הולך להשפיע עליהם יותר מדי. עוד חברה, גם חברה שהופכת להיות ביותר ויותר מדינות, נטפליקס. חברה שאם אנשים לא הולכים לצאת מהבית, היא לא תושפע בכלל, אנשים המשיכו לשלם את המחיר היחסית זול שלהם בשביל לקבל את החבילה של נטפליקס עם ספריית וידאו שלהם, סרטים, סדרות לילדים. כן, אתם יכולים לצפות בזה בכל מקום, אתם לא צריכים אפילו חיבור לקבלים. אתם יכולים לראות את זה בטלפון, במחשב, בטלוויזיה. כן, זה נמצא בכל מקום. חברה שדי פספסתי אותה בקטע של היא הייתה מאוד מאוד זולה פעם, היום. שימו לב למכפיל הזה, יחס פי 96. אני לא יודע אם היא חברה ששווה קנייה, אז באמת זה מכפיל מטורף, אני לא יודע איך להתייחס לכאלה חברות. אבל אולי בקרוב נעשה עליה איזה בדיקה. טוב, אז עוד איזה חברה שמתאימה למשבר הזה. אוקיי, אז דיברנו, אמרנו, שטראוס, קרמית, סאנו, זה בארץ, מניות בחול, אלקטרוניק ארץ, נטפליקס, אקטיביז'ן בליזרד. ובואו נדבר על עוד שני חברות שממש לא הייתי רוצה להיות שם במשבר הזה, ובכלל בחצי שנה הקרובה לא הייתי רוצה להיות שם בכלל. קרניבל, CCL. כן חברים, רק נחתכת ונחתכת. אני לא רואה באמת אנשים בשלושה חודשים הקרובים או ארבעה חודשים הקרובים הולכים לצאת לקרוז. כן, כמובן שהם יחזרו לקרוזים האלה, כן, אבל בוא נגיד כרגע זה לא ידוע מתי אפילו, כי הנגיף הזה מתפשט כל כך מהר, ולהיות תקוע על ספינה במשך חודש בבידוד זה חתיכת דבר מבאס. לא חושב שאנשים יזמינו קרוזים כרגע. למרות שהכל יכול להיות. יכול להיות שכן גם. אבל אני לא רוצה להיות שם כרגע. לא בחצי שנה הקרובה. ולהלן גם המחירים שלהם יורדים, כי אנשים מבינים את זה. ועוד חברה מתחום התעופה. סאוטווסט, שימו לב, וגם אל על. לא יודע איך החברה הזאת שורדת בכלל. הולכת לפטר אלפים של עובדים כנראה, אם המדינה לא תעזור שם. עוד חברה שלא הייתי רוצה להיות בה, גם לא במשבר. גם במשבר וגם לא במשבר, עשיתי עליה סרטון אפילו לפני איזה כמה זמן. לא רוצה להיות שם. אל על. בוא נגיד שהשווי שלה היום, אני הייתי מעריך אותו אפילו באפס. כן, שימו לב, חברה מפסידה, היא בכלל לא רווחית, השווי שוק קטן ואפילו צריך להיות קטן יותר. אז אוקיי, אז בגדול אני אומר, מוצרים שאפשר לצרוך דרך הבית, כן, מזון, ניקיון, תוכן שזה סרטים, משחקים וכאלה, אני חושב שיהיו בסדר גמור במשבר הקורונה הזה, ודברים שעושים בחוץ, כמו טיסות, קרוזים, טיולים, מלונות, כן? בואו נראה דרך אגב את בוקינג, שהחברת האם שלה זה פרייסליין. אם אני לא טועה, פרייסליין. כן, אוקיי, זה נקרא Booking Holdings. בואו נראה איך הם מתפקדים במשבר הזה.
כן, גם מתפקדים די גרוע. כמובן, שומרים פה על יציבות, אבל יורדים. היו כבר 21, היו כבר 2170, בוא נגיד ירידה פה של 20%. נגיד. אז בוא נגיד שבזמן הקרוב לא הייתי רוצה לגעת במניות האלה. הייתי חוזר אליהם עוד חודשיים שלוש, רואה מה קורה, אולי הם באמת הזדמנות קנייה. אבל לא הייתי הולך על חברות, באמת לא הייתי הולך על חברות כמו חברות קרוזים, כי כרגע זה סכין נופלת. ככל שהמשבר הזה יתפתח, החברות האלה יפלו יותר ויותר ויותר, והדיבידנד שלהם לא באמת מכפר על הקריסה המטורפת שלהם. בוא נגיד אם יש להם דיבידנד אפילו 5% או 6%, אבל אתם מפסידים על המניה 20% או 40%, אין טעם לדיבידנד הזה בכלל, לפחות לא כרגע. אז צריך להיות באמת לראות long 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 run. בוא נגיד אם אתם בטווח של טווח השקעה של 5 שנים עד 10 שנים, יש מצב שהחברות האלה מתחילות להיות מעניינות, אבל לא כרגע. כן. אני מאמין וחושב שהתפתחות הווירוסים האלה היא תהליך מתפתח. אתם תראו יותר ויותר מקרים, אתם תראו כל מיני הודעות על מציאת חיסון, אבל זה לא אומר הרבה, כן? כי חיסון לוקח זמן לפתח, לבדוק, לעשות את כל הטסטים האלה בכל העולם, ולהגיע למצב באמת שאפשר לייצר אותו בצורה המונית. אני מעריך לפחות שנה, עד אז מיליוני אנשים ידבקו, ומיליוני אנשים יישארו בבית עם כל מיני בידודים. כן, אבל עדיין הסופרים עובדים, עדיין אנשים אוכלים, עדיין אנשים צורכים. כן, אולי לא יצרכו יותר מדי בילויים. בילויים, טיסות, הופעות, כל מיני אירועים למיניהם, אירועים המוניים מעל 100 איש. כנראה שלא הולכים לקרות, לפחות לא בחודשים הקרובים. שוב, זה עניין מתפתח, שווה מאוד לעקוב אחרי זה. ולא שאני ממליץ, זה מה שאני עושה, אני קונה את המניות שאני בודק. אני קונה כרגע. כן, אני מוסיף, אבל שומר תמיד מזומנים להמשך. כי זה באמת, זה משבר שיכול להתפתח, והשוק יכול לרדת בעוד 10%, בעוד 20%, ואז באמת נקבל הנחות מטורפות. סייל על כל השוק. אז באמת אני יגביר קנייה, כמובן, תמיד להישאר עם מזומן. אם אין לכם מזומן, תגייסו מזומן, תלכו לעבוד. פאקינג שיט, תלכו לעבוד ותעשו כסף. זה לא הדרך היחידה, זאת אומרת, מניות, זה לא הדרך היחידה לעשות כסף. לכו לעבוד, תביאו מזומנים, כן, או שתעשו איזה משהו אחר, אני לא יודע. Show me the money, תביאו את המזומנים עכשיו, תגייסו את המזומנים ממה שאתם יכולים, כדי להתחיל לקנות מניות. כמובן בזהירות וכמובן בצעדי תינוק. כן חברים, ללמוד להשקיע, ללמוד להשקיע. אפשר גם לטעות, זה בסדר. לא קרה כלום אם אתם עושים טעות פה או טעות שם, אבל שתדעו שבדרך כלל הטעויות הן בכלל מנטליות. הן להתרגש ולמכור ולקנות בגלל איזו עלייה או ירידה של מניה. חברים, אני לא קונה מניות בגלל עלייה או ירידה שלהם. אני קונה מניות כי הן חברות טובות במחיר סביר, חברים. זהו, אז עד כאן הסרטון הזה. דיברנו על איזה חברות מתאימות למשבר ואיזה חברות לא מתאימות למשבר הקורונה. זהו חברים, אהבתם את הסרטון, תעשו לייק ותירשמו לערוץ. נדבר ליטר.